זו הייתה באמת הפתעה גדולה מאוד וממצא מאוד מאוד מעניין. החפירה ברהט הוצאה על ידי רשות העתיקות ובמימון הרשות לפיתוח והסדרת התיישבות הבדואים בנגב. ואחד הממצאים המפתיעים בחפירה הייתה כנסייה גדולה מאוד, ובאחד ימי הקיץ החמים אחת ממנהלות השטח במקום קוראת לנו ומראה לנו חרוטת. לאחר שהמשכנו לחפור, אז התגלתה פה עוד אבן ועוד אבן ועוד אבן, חריטות כאלה עם ציורים של ספינות, ולאחר מכן כבר התחלתי לחפש אותם בעוד נקודות בשטח, וככה מצאנו עוד ועוד בעצם חריטות עם ספינות מסוגים שונים. ההתלהבות הייתה רבה, כי אנחנו בדרום ואנחנו באמצע המדבר, ואיפה יש ספינות פה במדבר. מה שאנחנו רואים זה בערך 10 חרוטות שמתארות סוגים שונים של כלי שיט. אפשר להבין שזה אנשים שונים שסרטטו או חרטו את הספינות הללו. מי שצייר או מי שחרט את אותה ספינה זה מישהו שאהב ספינות וידע להתמצא במערך שלהם, בצורה של הספינות בנויות. זה זיכרונות שאנשים נשאו איתם, שהרשימו אותם כל כך, שגם אחרי כמה ימים של הליכה הם זכרו את הספינות שבהם הם הפליגו ורצו להשאיר את החותם, את הרושם הזה, על הקירות של הכנסייה. אתר שימש ככל הנראה אתר חנייה או עלייה לרגל של צליינים נוצרים שהגיעו לארץ ישראל בשי אל נמל עזה או אל נמל אשקלון הסמוך, והם בדרכם לתוך הארץ חנו ברהט, פקדו את הכנסייה ומכאן המשיכו לאתרי הצליינות הקדושים בהר הנגב, בסיני או בירושלים.